אומרת התורה שיוסף נגלה לאחיו, בפרשה כתוב 8 פעמים ויפק, הוא בכה. אמר מנשה לאפרים, למה אבא בוכה? כל השנים אני רואה את אבא בוכה. אמר לו אפרים, כי האחים שלו מכרו אותו. אמר לו אחי היקר, חיבק אותו ואמר לו, נשבע אני שלעולם לא אעשה לך בכך. לעולם. לעולם לא אמכור אותך, בחיים. וככה עד סוף כל הימים, מברכים עם ישראל עד סוף כל הדורות. לא ישמחה אלוקים כאברהם, יצחק ויעקב. ישמחה אלוקים כמי? כאפרים וכמנשה. למה? לעולם לא רבו. יצאתי מאיזה דרשה, לפני שנתיים זה היה. אמר לי איזה מישהו, תשמע, מה שדרשת פה עכשיו, תשמע, אני חייב לדבר איתך. מה קרה? אני אומר לו, מה אתה מבוא על כך? לא, רבנו, אתה לא יודע מה אמרת עכשיו. מה קרה? אני אומר לו. אומר לי, אבא שלי נפטר, אנחנו ארבעה אחים. אחותי עשתה לנו מהלך בירושה. לא ראינו את זה סעיף. 5 מיליון שקל היא לקחה לנו. 5 מיליון לכולנו. אמרתי לו, ולפי מה שאמרתי לך עכשיו, מה אתה חושב? אומר לי, אני לא יודע, אני רק רוצה שיהיה צדק רבנו. אמרתי לו, תדע לך שיהיה צדק, הקדוש ברוך הוא צדיק השם בכל דרכיו. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא מקפיד עליו, זה בין האחים, שלא יהיה מחלוקת. כי כל תיקון העולם הזה, זה תיקון בין האחים. ואני אגיד לך, אין משהו, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אין משהו שהקדוש ברוך הוא לא מוחל עליו. בן אדם עשה תשובה, התחרט, וידוי, קבלה לעתיד, אני לא חוזר על זה, השם מוחל. כך אומר הרמב״ם. אתה מתכוון, השם רואה שאתה לא תחזור לזה יותר, הוא מחל לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא עמוס, כה אמר אדוני, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש 3 עבירות שהקדוש ברוך הוא שם אותם בסטנדביי. ויש עבירה רביעית שהוא לא מוחל עליה עד היום. אומר השם יתברך, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שהאחים מכרו את יוסף בשביל כסף. וקנו בזה נעליים, אומר השם יתברך, אני לא מוכל על מי שמוכר את אח שלו בשביל כסף. אתם יודעים מה זה? קשה להגיד את זה. שהשם יתברך לא מוכל על משהו? מחלוקת בין האחים שמלווה אותנו עד היום. שהשם יתברך, השם ירחם, לא מוכל. אלמן, מוכרם בכסף, שמכרו את אח שלהם. לא, מכרו אותו. במה? בעבור נעליים. אתם חושבים שלא פגשתי את הבחור הזה עוד פעם אחרי זה? אחרי 7 חודשים? פגשתי אותו עוד פעם. אומר לי, בוא רבנו. ראיתי שהוא מחייך. אמרתי לו, תקשיב, בנפול אויביך, אל תשמח. תיזהר. אומר לי, אני לא שמח, אבל כמו שאמרתי לך, אני שמח שהקדוש ברוך הוא עשה צדק. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תראה, אחותי הצדיקה קיבלה 5 מיליון שקל בירושה. 200,000 שקל היא נתנה לצדקה. צדיקה? אומר לי, צדיקה. אמרתי לו, נון, כמה נשאר? אמרתי לו, 4,800,000. הוא אומר לי, 4,800,000, הבן שלה הפסיד בהימורים על השקל. הקדוש ברוך הוא גילח אותה לגמרי. כי השם יתברך לא מוכל. שאתה מוכר את אח שלך בשביל כסף. על מחלוקת. כמה אתה מדבר עם אנשים.
תמחל, תעביר, אל תקפיד. אז הוא אמר לך, תמחל, הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב, מלך נעלב. תהיה כמו השם, תמחל, תעביר. אומר הרבי מגרמיזה, יש לנו משיח בן דוד, ויש לנו משיח בן יוסף. ואומר הרבי מגרמיזה, אתה יודע למה יש לנו משיח בן יוסף? איזה זכות זאת שיש גם משיח בן יוסף. למה הוא זכה? אומר הרבי מגרמיזה, בגלל שהוא ויתר לאחים שלו שמכרו אותו, שזרקו אותו לבור, שמכרו אותו למדיינים, למצרים. ככה אומר הרבי מגרמיזה. יצא יוסף הצדיק ולא הקפיד על האחים שלו, ולא אמר אני אנקום בהם, למרות שהם חשבו שהוא יעשה את זה. האחים אמר להם, יוסף, מה אני, אלוקים אני? מה אני, אני מחליט מי זה? ככה השם רצה, אמר להם, שתמכרו אותי. זה מה זה, אומר הרבי מגרמיזה, הוא זכה לזה שמה? שיוצא ממנו משיח בן יוסף.